אנחנו אחרי דקת הדומייה, אחרי האבל, עמדתו של ראש הממשלה, יוצאים להודעה אחת, מיד שווים. כרגע זה נראה לא טוב. Manchester United הולכת הביתה. אומרים שבקרוב לא מדברים על סוף. אתם לא הייתם רוצים להיות במקום האיש הזה. Manchester United מתארחת אצל צ'לסי למשחק שאסור להפסיד. מחזור 17, ליגת ווינר, ביתר ירושלים בצהוב, הפועל רעננה בלבן, גרינפלד, ירקוני וכהן מוכנים, הצצה האחרונה אל השעון, השריקה הראשונה, וביתר ירושלים פותחת. דסה, טוניס, היה חסר בשבוע שעבר במשחק בקריית אליעזר מול הפועל חיפה, בשל צבירת כרטיסים צהובים, טל קחילה החליף אותו, עכשיו טוניס חוזר להרכב, מוצא עכשיו את קריאף, ברוכיאן, סלליך אל דסה, סלליך, קריאף, סלליך, הווקמה, יש לו שליטה מצוינת בכדור. אנחנו רואים פה כבר בתחילת המשחק שרעננה משחקת במערך קצת שונה, כשנוואקמה לא משחק על כף שמאל, הוא משחק בשפיץ, בחוד ההתקפה, במרכז, וזה שינוי מערכתי. שר בן בנישתי במקומו משחק על כף שמאל, שם על כף ימין, ואסי בלדות מתחת לחלוץ. עם כדור החוץ, עמנואל אמבולה, כמו ששמעתם, רעייתו נפטרה, אבל הוא נשאר בארץ, לא נסע לזמביה. הייתה רעייתו כי עם ארוסתו. זה לא פחות חשוב. כן, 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 כן. סלליך מקבל כדור הרוחב שלו, והנה 1-0 לביתר ירושלים. השער המהיר ביותר שביתר ירושלים כובש את העונה. אבירם ברוכיאן, זה אני, זה אני. המבשל הוא סלליך. הפועל רעננה פותחת את המשחק עם בעייתיות. שתי דקות מהפתיחה. הפתיחה מצוינת של ביתר ירושלים, אנחנו רואים פה פעולה טובה מאוד של שי חדד, מעביר כדור מצד שמאל לצד ימין, סולליך בנגיעה אחת מכניס כדור מצוין, הצטרפות מצוינת של ברוכיאן, יופי של סיומת, התקפה טובה מאוד של ביתר, פתיחה מצוינת של המשחק, 1-0, יופי של התקפה. פעולה מצוינת של שי חדד, פעולה טובה מאוד של סולליך שמכניס כדור רוחב בנגיעה וההצטרפות של... שאלה יביא, איך אף אחד לא שומר על ברוכיאן? בולה, אז קודם כל הסגירה של אמבולה היא סגירה אלכסונית לא טובה על, על סולליך, וגם הכיסוי על אבירם ברוכיאן שאומנם הצטרף מקו הקישור, הסגירה מבחינת מרכז ההגנה של רעננה לא הייתה מספיק טובה, הייתה ירושלים עולה ליתרון מוקדם. אמבולה הווקמה, דסה, מבשל סלליך, קריאף, מולמו, חדד, רביבו. זו פעם ראשונה שרביבו ואבירם ברוכיאן עולים ביחד בהרכב, מעניין לראות את השילוב ביניהם, שניהם שחקנים איכותיים, יש להם מה לתרום. אני לא בעד כל הסטיגמות האלה שלא יכולים לשחק ביחד, אני מסכים שאולי לא לטווח ארוך, אבל בטח ובטח במשחקים מסוימים, בעיקר כאשר דוד רביבו נכנס כמחליף ומוכיח את עצמו, וכמובן ברוכיאן עם קאבק יוצא דופן. אחרי המשחק מול מכבי פתח תקווה, ברוכיאן עצמו אמר, אנחנו יחד
רביבו ואני עוד ניתן הרבה משחקים טובים לביתר ירושלים, וניתן הרבה סיבות לקהל לשמוח. כן, אבל מי שצריך להחליט בסופו של דבר אם ישחקו ביחד זה מאמן רוני לוי, ורוני לוי נמצא באימונים והוא רואה בדיוק אם זה שווה, אם זה אפשרי. בינתיים זה נראה טוב. בינתיים 1-0 לביתר ירושלים. אבירם ברוכיאן ורענן ברנובסקי, אני מבין שאתה עוד יכול להוסיף לנו על אבירם ברוכיאן. כן, אז קודם כל ברוכיאן אמר שהוא ורביבו עוד ינפקו הרבה מטעמים כאן על המגרש בטדי, זה אחד. ודבר שני, קודם שלך אולי? יכול להיות, אבל יש שם את דסה, אז יהיה שלך. אז אפשר להמשיך. בביתר ירושלים שוררת צביעות רצון גדולה מאוד מאבירם ברוכיאן. בתחילת העונה כשהוא הגיע, החתימו אותו על חוזה נמוך יחסית, אבל סיכמו איתו שכשיגיע ינואר ישבו איתו ויפתחו את החוזה. עכשיו יש כוונה בביתר לשדרג לו את הסכומים ואת החוזה עד סוף העונה ב-15%. אני בטוח שהשער הזה הערב רק יוסיף עוד לחשק של הנהלת המועדון. תודה רענן. ביתר ירושלים עם פתיחה מצוינת. קפילוטו אל דסה, קריאף, מה שקרה אבי בעידן של רוני לוי שעד עד גם הרכב התייצב, פה רביבו, שם צחי אליכן, אבל בעיקרון הקו האחורי היה ברור, הוא הלך על איציק כהן, קריאף קיבל את הקרדיט שלו ואולי את הביטחון גם לשחק. אני אבל יש פה עבירה שמחייבת כרטיס צהוב. גרינפלד בא בטוב. גרינפלד הוא באמת אחד השופטים הטובים ביותר שיש לנו, חייב להיות פה כרטיס צהוב לאסי בלדות. פעם העניין הוא עזרה שבעל פה, אבל גרינפלד גם רמז, זאת הפעם האחרונה שאני מזהיר בצורה הזאת, הפעם השנייה אני אשתמש במה שהבאתי איתי מהבית. מולמו, רביבו, אמבולה קדימה, בן בנימין, בלדות, יוצאת להתקפה, אבל טוניאס מגיע ראשון אל הכדור. זה האיש שהוכתם גם לעונה הבאה בהפועל רעננה, מנחם קורצקי. הוכתם בצדק, עושה עבודה טובה מאוד קורצקי, מוצא עם תקציב מאוד נמוך, בלי קהל, תוצאות טובות עם פתיחת העונה, עם ירידה מתמשכת בחודש וחצי האחרונים, צריך להחזיר את היציבות למועדון. חצי מהתקציב של ביתר ירושלים, רק הבדל של נקודה אחת בלבד בין שתי הקבוצות האלה. קורצקי האיש שאלה את רעננה אל ליגת העל עם מאזן של 7 משחקים ללא הפסד. וזהו רוני לוי שמנהל היום בפעם הרביעית את המשחק של ביתר, פעם חמישית טייקו בסכנין, אחר כך הפסד בבאר שבע, הניצחון כאן על מכבי פתח תקווה, והטייקו 2 מול הפועל חיפה. בן בלישתי קיבל את הקבוצה במצב רע מאוד, רוני לוי הצליח לייצב אותה, יש לציין, תגובה מאוד לא טובה של אריאל ארוש. כדור חוץ של רעננה, פה הרמה של אמבולה, ללרוש פה עם מיקום לא מספיק טוב. בנימין לוי, אמבולה, אבי נימני, מה אמרת לי כשרמת השרון הובילו 2-1 על אשדוד? שזה מדהים. מדהים, מה עכשיו? 3-2 לאשדוד. כל הכבוד לאשדוד, סוף סוף ניצחון חוץ.
עוד לא הסתיים המשחק, אבל כן, זה יכול להיות ניצחון ראשון של אשדוד בחוץ. בכל מצב, שתי האחרונות בטבלה עדיין ביתרון, גם בני יהודה מול באר שבע וגם מכבי פתח תקווה מול אקו, וככל שמספר הנקודות מתחת לקו האדום דל, כך קבוצות כמו רעננה, אקו וביתר ירושלים צריכות להיות מוצמדות. כדור קרן, דוד רביבו עם כדור הקרן, דסה רביבו עוד כדור קרן לביתר בתוך הרחבה של הפועל רעננה, גם קפילוטו, גם טוניס, קריאף, מולמו נשאר שחקן אחורי בביתר. קרן מצוינת של רביבו. חדד נאווקם הבא כדי לסגור, ברוכיאן, חדד, ברוכיאן, חדד, והוא נבלם אצל טאה. וגם טאה מאבד, ועכשיו איצי כהן, ואין נבדל, ואיצי כהן בועט, זה בידיים של ניר. פה פעולת חילוץ טובה מאוד של אופיר קריאב, גם פעולת חילוץ, גם מסירה טובה מאוד קדימה בטיימינג נכון. איצי כהן היה חייב לסיים את זה בצורה הרבה יותר טובה מאיך שההתקפה הזאת הסתיימה. בלדות, אמבולה, בלדות, לוי אל ניר, טאה, בן מלכה, בלדות, נכון, החלטה נכונה של גרינפלד כדור לשרוד בית"ר ירושלים. חוזרים אל ההזדמנות הזאת, פעולה טובה מאוד של קריאף פה, סיומת של איציק כהן, לא מספיק חדה, לא מספיק עם עוצמה, פעולה טובה של קריאף, גם החילוץ, גם המסירה עומק. ניצח את המשחק מול מכבי פתח תקווה, כבש שער בתיקו מול הפועל חיפה, כהן רוצה שער שלישי בשלושה שבועות. מגיע לכדור, אבל לוי שם כדי לחלץ. עלייה מצוינת לראש של איציק כהן, גם ההצטרפות של אבירם בוכיאן שוב פעם לעומק, ממד נוסף שהוא מתחיל להכניס למשחק שלו, מה שנעלם לו בשנים האחרונות, ויכול להחזיר אותו באמת בגדול לעניינים. טוניס אל ארוש, 12 דקות וחצי מהפתיחה. קריאף, סלליך, רביבו, כדור טוב פנימה לקריאף, אבל היציאה היא של ניר. סיון טוב מאוד של רביבו, הכנסת כדור טובה, יציאה טובה מאוד של גניר, אבל גם הכניסה לעומק של קריאף מקו הקישור עושה בעיות להגנת רעננה, ואתה חייבת להמשיך ולתקוף. יכולה להפקיע פה את השני ולעשות לה את המשחק הזה הרבה יותר קל. אמבולה אל מלכה, כדור פנימה, ויהיה קרן של רעננה. ארבעת אלפים ושמונה מאות צופים כאן בטדי, כמה מהם מרעננה? אין לי מושג. אפשר לספור אותם ביציאה הצפוני.
כדור קרן של הפועל רעננה שנמצאת בפיגור של שער אחד. הכדור הזה הולך לאמבולה נוואקמה, שם המדוי בנבדל. יש נבדל, כן, יש נבדל, חלטה טובה מאוד של הכוון. דיברת על הקהל של רעננה, תתחיל לספור. הנה שעה, לא, אבל יש יותר שם. אתה יודע, אני חושב שהמפגש הזה קרוב ל-20. בלי ספק, המפגש הזה הוא המפגש בין הקבוצה עם אחד הקהלים הגדולים ביותר בכדורגל שלנו מול הקבוצה עם הקהל אולי הכי מועט, כמו רמת השרון בליגת העל. כמו רמת השרון, בדיוק. 1-1 בדקה ה-90 בין באר שבע לבין בני יהודה. בני יהודה שניצחה במפתיע בשבוע שעבר בבני סכנין, הייתה קרובה להשיג עוד 3 נקודות. גם בני יהודה מתייצבת. אתה יודע מה, עם כל האכזבה שהם ספגו עכשיו שער בדקה ה-90, זו תוצאה טובה מאוד. הם היו קונים את התוצאה הזאת מול באר שבע, שהיא נמצאת בתקופה טובה מאוד. לעשות תיקו מול באר שבע זה בסדר גמור. הליגה של בני יהודה זה לא מכבי תל אביב ובאר שבע, הליגה שלה זה הקבוצות התחתית. באר שבע שהפסידה עונה רק פעם אחת לקריית שמונה בבית, נחלצה כנראה מהפסד מול בני יהודה. אנחנו רוצים לבקר בספסל של הפועל רעננה, נטע לוינסון, אנחנו איתך. כן, אז מנחם קורצקי לא מרוצה, אפשר להגיד משום דבר שהוא רואה כרגע על המגרש, אם זה בהגנה, בקלות ששחקני בית"ר ירושלים מגיעים ומאיימים על השער, אם זה היציאות האיטיות להתקפה, ובעיקר מאיגודי הכדור במרכז השדה, וכל זה מלווה כל הזמן בתנועות ידיים של סוג של ייאוש אפילו, אפשר להגיד. עוד מעט יקבל גם המאמן הזה תגבור מאשר אלון, מהבעלים של הפועל רעננה. כבר דיברנו על ליליו הברזילאי שנשחק בקפריסין וכבש שם 9 שערים בחצי עונה. יש לא מעט בעיות כספיות בקפריסין שגורמות לשחקנים לעזוב. ריף מסיקה עוזב את הפועל תל אביב לטובת רעננה, ויש עוד חלוץ אחד על הכוונת של הפועל רעננה. מבינים שצריך לתגבר גם את החלק הקדמי. רעננה צריכה לחשוב גם על תגבור של הקישור, יש לה בעיה מאוד רצינית בקישור, בעיקר במרכז הקישור. חיסרון של דמיר כהן או של בן בנימין יוצר שם וקום מאוד מאוד גדול, חייב את סגל קצת יותר איכותי בשביל להשאיר את עצמה במאבקים בחלק השני של העונה. מלבד רמת השרון, רעננה כבשה את הכמות הקטנה ביותר של שערים, 14 בלבד. היום מכבי פתח תקווה כבשה 3, היום בני יהודה כבר כבשה שער, אז רק רמת השרון כבשה פחות. בינתיים דיברנו על אשר אלון, מהבעלים של הפועל רעננה, אז אם אתם שואלים איפה אלי טביב, הבעלים של ביתר ירושלים, אז הוא במיאמי. הוא במיאמי, אבל לזכותו של אלי טביב יאמר שהוא בפגרה הזאת כן מחזק את הקבוצה, והוא כן רוצה להתחזק, והוא מבין שהמצב של הקבוצה הוא לא קל, ובינתיים הוא צריך להביא את לוגסי ואת ג'ונתן וילה, והוא מתכוון לחזק את הקבוצה בעוד מספר שחקנים. הוא לא רוצה למצוא את ביתר ירושלים נאבקת בתחתית אטום העונה, ואז הכסף שלו ירד לטמיון. טוב, אנחנו מתחילים לקבל את תוצאות הסיום מהמגרשים. מכבי פתח תקווה ניצחה באקו 3-1. בהחלט גם מכבי פתח תקווה בתקופה טובה. קריאף חיפש את איציק כהן, הכדור הזה חזק ולא מגיע אליו. קבלת החלטות דווקא לא טובה הפעם של קריאף, למרות שיש לו דקות טובות מפתיחת המשחק. דוד רביבו היה פנוי לגמרי בצד שמאל, היה חייב הוא לקבל את הכדור. אבל ניסיון יפה מאוד מבחינת ביתר לצאת להתקפה, חילופי מסירות מהירים, מדויקים. דור מלול ומושיקו לוגסי מבית האולפנה של מכבי תל אביב עורכים תרגילי חימום.
בשלב הזה, אחרי 19 דקות, נראה שרוני לוי רוצה קצת להריץ את אלה שנמצאים בתוך המגרש, ולרמוז להם שיש לו תוכניות להחלפה. קר מאוד פה, חשוב מאוד לשמור על חום הגוף של השחקנים, גם אלה שנמצאים על הספסל, שיהיו באיקון למקרה שיצטרכו. אני לא בטור, אני צריך לראות את זה עוד פעם בריפלי, לגבי הנבדל. יש לי להגיד לך משהו יותר חשוב. 2-1 לבאר שבע נגד בני יהודה. וואו, זה כבר מאכזב מאוד עבור בני יהודה. מאוד מאכזב. גם מבחינת מכבי תל אביב זה מאכזב. האמת? בזה אתה צודק עוד יותר. למרות שמכבי תל אביב לא צריכה לדעתי לדאוג. הפער עכשיו הוא 3 נקודות. הפער הוא 3 נקודות, כן, אבל מכבי תל אביב, אני לא רואה מישהו שממש ממש יסכן אותה עד הסוף במאבק על האליפות, אלא אם כן תהיה איזושהי ירידה יוצאת דופן או קיצונית ביכולת של מכבי. הליגה עוד צעירה. מצד אחד אנחנו מצד אחד מורזבים עבור בני יהודה, אבל מצד שני אנחנו שמחים עבור באר שבע. אנחנו רוצים את הקבוצה הזאת למעלה בצמרת. הנה הסתיים המשחק שם, באר שבע אכן ניצחה 2-1 ועשתה מהפך, מהפך, השאירה בני יהודה ללא נקודות במקום האחרון בטבלה. אנחנו רוצים לראות את בני יהודה נשארת בליגה. אתה יודע, אני זוכר שגם בסיבוב הקודם בני יהודה הובילה 1-0 בבאר שבע והפסידה 2-1 גם בדקות הסיום. כן, כן. בן בנימין עם החילוץ, בלדות, אמפולה, בנימין. רמת השרון אומנם כבשה, אבל אשדוד מסיים את המשחק הזה עם ניצחון 3-2 ברמת השרון. מזל טוב לניר קלינגר עם הניצחון החוץ הראשון שלו, העונה הזאת. אשדוד יש באמת השנה קבוצה טובה, עם סגל טוב, סגל איכותי, יכולה באמת לסיים בחלק העליון של הטבלה. זו הזדמנות פז מבחינתה, כאשר הרבה מאוד קבוצות לא נמצאות בכושר טוב, יכולה לנצל את זה השנה. רביבו, דסה, מול אמבולה, אמבולה. שם עמדו, מאבד, חדד, אבל הכדור יהיה של רעננה. החלטה טובה מאוד. תל אביב מול הפועל חיפה, כן אבי. החלטה טובה מאוד של גרינפלד, אבל עבודה הגנתית טובה מאוד של שי חדד. רעננה לא נכנסת למשחק, אין לה הנעת כדור, מרכז המגרש לא קיים, מתבססת על כדורים ארוכים לעבר טוני וצ'אם, וזה לא מספיק. לוי, בלדות, עבירה של רביבו, הכדור של רעננה. מלכה אל טאה, טאה אל הרחבה, קפילוטו מוריד, עמנואל אמבולה עם כדור החוץ, הווקמה, קפילוטו שולח את הכדור הזה לקרן, כדור קרן שני במשחק להפועל רעננה. ואלה מצבים טובים מאוד עבור רעננה, שיש לה שחקנים מצוינים במשחק ראש טוב מאוד. נאווקמה, לוי, טא, אסי בלדות, צ'אם. כדור הקרן, לא אמרתי כלום. יש לה שחקנים במשחק ראש מצוין, אבל צריך גם שיהיה מי שירים את הכדור טוב. מלכה לא ירצה לזכור את כדור הקרן הזה. 23 דקות מהפתיחה. איציק כהן על הדשא, Thank you.
שימו לב כאן לכהן. יש פה מכה ללא כדור של יניב לוי, ביצי כהן. מאבק על מקום, לא משהו היסטרי. טוב, נאום גרינפלד עכשיו הוא קצת מיותר, הוא ארוך מדי. הפועל ירושלים ומכבי חיפה בשלב הבתים השני של היורוקאפ. שתי הקבוצות הישראליות, גם מכבי חיפה וגם הפועל ירושלים, נמצאים בשלב הבתים השני ביורוקאפ. שתיהן פתחו את השלב הזה בניצחונות. ואנחנו כאן בספורט אחת ובספורט שתיים משדרים את כל המשחקים של שתי הנציגות האלה בבית ובחוץ. כבש במשחק הראשון בין שתי הקבוצות האלה, אברהים פנגורה, לא נמצא כאן בין ביתר ירושלים לבין נציגה, והושגו כבר הבנות להתרת החוזה. לבנגורה הגיעו 7 משכורות בסך של 20,000 יורו כל אחת עד לתום העונה, ובמהלך השבוע סוכם כי השחקן ונציגה יפוצו ב3 משכורות וחוזהו יותר. מה שנשאר עכשיו זה לחתום על ההבנות וזהו. מוטי, עד שלא נחתם, לא נגמר. אותנו מעניין שעד שהכדור לא ברשת, זה לא שער. טוניס. עדי נימני, דסה, ברוכיאן, סלליך, נדחף מאחור על ידי אמבולה, גרינפלד ראה, גרינפלד שרק, הכדור החופשי יש על ביתר ירושלים. ברוכיאן וסלליך מחליפים מסירות, בדקה השנייה כשהם החליפו מסירות, זה נגמר עם הכדור של ברוכיאן ברשת. קפילוטו, ארוש. ניר טסה אל קריאף, קר לך אבי? האמת שלא, הביאו לך קוסטי, הביאו אותי עם המזג אוויר פה לפני המשחק, לא נורא בכלל, לא נורא, אפשר להבין, לא נורא. כדור יש של ביתר ירושלים, שעון סוגר 28 דקות. ברוכיאן אל מולמו, בא כדי לקבל בחזרה, מחליף מסירות עם רביבו. סלליך מתחנן לכדור הזה באגף הימני, אבל קריאף הולך על ביתה ומחטיא את השער במעט. יופי של התקפה של ביתר ירושלים, הנעת כדור מצוינת, תחת הצפיפות, תחת הלחץ, בצד שמאל, עם איציק כהן, ברוכיאן. קריאף מתקדם מקו הקישור לכיוון ההתקפה, ביתה מרחוק, ניסיון טוב של קריאף, זה יגרום להגנה של רננה לצאת צד יותר קדימה, ואז יהיה יותר שטח להכניס כדורים לכיוון החלוצים, כדורי עומק. Thank you.
מלכה, אמבולה, חילוץ נהדר של קריאף, והכדור הולך לסלליך שרואה את איציק כהן. איציק כהן מקבל, רביבו פנוי, רביבו מקבל, נימני מולו, רביבו אל הרחבה, יניב לוי שם. החלטה נכונה של גרינפלד, עבירה של טוניאז. בארבעה משחקים שכבר הסתיימו נכבשו 15 שערים, אנחנו עם השער 16. כמות מכובדת. כן, לא רע, לא רע. יש לנו עוד מחר את הפועל תל אביב מול הפועל חיפה, יש לנו ביום שני את קריית שמונה מול מכבי תל אביב. נחצה את ה-20 שערים, בטוח. כל הקבוצות ששיחקו היום כבשו, להוציא את הפועל רעננה, אבל אצלה המשחק די צעיר, רק חצי שעה של משחק. העבירה של קריאף על נאווקמה, בנימין אל מלכה. דוד רביבו עושה עבודה מצוינת גם מבחינה הגנתית, הוא מבין שהוא מקבל את ההזדמנות והוא רוצה להוכיח שהוא יכול ומסוגל. בנימין לוי מלכה, קריאף כהרגלו נחוש ועיקש ועושה עבודה טובה. קריאף היום מחצית טובה מאוד, אחרי תקופה ארוכה שהוא היה חלש, היום הוא במשחק טוב, אני מקווה שזה יכניס אותו לתקופה חדשה. אתה יודע, שער בשבוע שעבר, שער השוויון של איציק כהן, היה אך ורק בזכותו, עם הנחישות שלו, הוא הלך וחילץ כדור שנראה אבוד, והכדור הזה הגיע לרחבה, ובסופו של דבר איציק כהן כבש וכבש 2-2. אני מסכים איתך. אלה שחקנים של מאמן, אלה שחקנים של קבוצה, אלה שחקנים שלא עושים דברים בשביל כרטיס הביקור האישי שלהם, אלא בשביל כרטיס הביקור של הקבוצה שלהם. בלדות, אסי בלדות, אין לו מה לבוא לקו ההגנה ולקבל שם את הכדור. כשהוא מקבל את הכדור בקו ההגנה, בקו הבלמים, אז הוא חסר בחלק הקדמי, וגם ככה אין הצטרפות ואין מסה של שחקנים בחלק הקדמי של רעננה שיכולה לסכן את ביתר. אם הוא יבוא לאזורים האלה, מי יספק כדורים בצ'ם ממדו ולנאווקמה? פנון יספק להם כדורים. קריאף אל דסה, משאיר את בן בנישתי מאחור. כהן לוי שם עמדו, אמבולה לא מדייק, סלליך, חדד, רביבו מחכה, פנוי כדי לקבל, אבל חדד משנה כיוון, מחפש את ברוכיאן ומוצא את אמבולה. לביתר מבחינת הנעת כדור והחזקת כדור יש לה שחקנים מצוינים, ברוכיאן ודוד רביבו במרכז המגרש, וקריאף ואיציק כהן ושי חדד. הבעיה של ביתר שכל השחקנים רוצים לקבל את הכדור לרגל, אין אף שחקן שרץ לעומק או לשטח, כולם לא מספיק מהירים או אין להם באמת מבחינה טבעית את הריצה לעומק. צריך להיות צהוב לטוניס.
פלישתי שולח את הכדור בין רגליו של טוניאס. פעולה טובה של פלישתי, צהוב לטוניאס, מוצדק, החלטה טובה של גרינפלד. הבעיה של טוניאס, יש לו משחק ראש מצוין, הוא פיזי, אבל האיטיות שלו גורם מאוד בעייתי במרכז ההגנה של ביתר. 10:30 לפני תוספת הזמן למחצית הראשונה, יתרון לביתר ירושלים, משער של ברוכיאן בדקה השנייה, כדור חופשי של מלכה, בחור בן 24 שהיה שותף לעלייה של רעננה לליגת העל. וכבר ציינו של רעננה שחקנים משחק ראש מצוין, פציעה של ארוש, פציעה טובה של ארוש, בתוך כך פוגע ושולח אל הדשא תא, את לואי תא. פציעה טובה, פציעה טובה מאוד של ארוש, בטיימינג טוב מאגרף את הכדור רחוק. לא, זהו נימני שעל הדשא, עדי נימני על הדשא. זמן טוב כדי לתת לכם תזכורת ראשונה לבחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק ערוץ ספורט אחד, אחד מכם עסקי בנופש בישראל. קבוצת חג'אג' הבונה את מגדלי הארבעה, מגדלי המשרדים היוקרתיים בישראל. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים, מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. עיתון סוף השבוע, לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. אתם שוב כאן בטדי. עדי נימני, המגן הימני של הפועל רעננה, יוצא לקבל טיפול אל מחוץ לקווי המגרש בעקבות הפגיעה הזאת של אריאל ארוש ואת היציאה שלו לכדור ההגבהה של מלכה, וכדור הביניים של גרינפלד. כאן הכדור של שי חדד יוחזר לפועל רעננה. לוי מלכה, לוי עברה למבולה, כדור חופשי להפועל רעננה. פה רעננה עוד לא בעטה כדור אחד למסגרת שערו של אריאל ארוש. בלדות עם הכדור החופשי, הנגיחה לחוץ, נגיחה של תא, הרמה טובה מאוד של אסי בלדות. חבל שאסי בלדות הוא זה שמוציא לפועל את הכדורים הנייחים של רעננה. אסי בלדות עם משחק ראש מצוין. לואיטה עבר לא מעט דברים בכדורגל עד שהגיע להרכב ראשון בקבוצה בליגת העל, גדל בקבוצת הנוער של בני סכנין, אחר כך היה בקבוצת הנוער של קרמיאל, שיחק בליגה א' באחווה ערבה, היה בכפר סבא בליגה הלאומית, היה באום אל פחם בליגה הלאומית. רעננה בשנה שעברה עם העלייה לליגת העל, והנה עכשיו הוא בלם קבוע בקבוצה מליגת העל. עוד כדור חופשי להפועל רעננה, עוד אסי בלדות, וקפילוטו מרחיק עד ברוכיאן. לא מדייק, לוי. בנימין. ביתר רדומה בדקות האחרונות, רעננה מתחילה ליזום, לשלוט קצת במרכז המגרש. דהה. אליעזר דסה עם כדור החוץ של ביתר ירושלים. ברוכיאן שולח אותו לחוץ, ושוב השחקנים של ביתר ירושלים עורכים תרגילי חימון. הצצה
אלה האפשרויות שיש לרוני לוי. טל כחילה, עומר אצילי, רועי זיקרי, בריין ג'ונס, משה לוגסי ודור מלול, עם השוער אוהד סיידוף. לרשימה הזאת אמורים להצטרף לפחות עוד שלושה שחקנים בשבוע הקרוב, בשבוע השבועיים הקרובים. אצל מנחם קורצקי, אלון זיו, דסוזה, סניר שוקר, אלי בדייב, יוגב לרמן ואסף מדר, עם השוער אריק ינקו ששיחק בשבוע שעבר, בן בנישתי. נמני בלדות אמבולה נווקמה, כדור טוב אל הרחבה, זה בידיים של הרוש. אלה האזורים שאסי בלדות צריך להיות בהם, מרכז הרחבה, יש לו משחק ראש מצוין, יכולים פה קצת כדור טובה מאוד של נווקמה. אסי בלדות גם מתמקם טוב מאוד, הסגירה של מולמו פה טובה, אבל זה המיקום שאסי בלדות צריך להיות בו. הוא מסוכן עם משחק הראש, יש לו טכניקה טובה ברחבה, בעיטה טובה. הזכרנו על ספסל הפועל רעננה את יוגב לרמן ואת אריק ינקו, שגדלו יחד עם שר בן בנישתי מקבוצת הנוער של הפועל תל אביב. מלכה אמבולה גלבי הווקמה מוריד בראש, ואבי נמני, המשחק הזה התאזן. ביתר ירושלים נחה על זרי השער שלה בדקה השנייה, ואת את רעננה גם משתלטת על העניינים. יש ירידה קיצונית ביכולת של ביתר בעשר דקות האחרונות, גם מבחינה הגנתית, גם מבחינה התקפית. אין בכלל הצטרפות לחלק הקדמי, אין החזקת כדור מבחינה הגנתית. אלה שרצו כמו מטורפים בחצי שעה הראשונה ועשו הגנה והיו מחויבים, עכשיו הם כבר לא בסרט הזה. ראינו את רוני לוי שבטח רוצה לשמוע את השריקה האחרונה למחצית הזאת של אורל גרינפלד, כי יש לו מה להגיד לשחקנים שלו, והוא יכול לעשות את זה טוב יותר כשהם ישובים מולו בחדר ההלבשה. חדד מולמו מקבל בחזרה, שוב לחדד, נווקמה טוניאס הזה איתי, תשמע, הוא עושה לביתר מול קפילוטו, בעיות בהגנה. טוניאס עושה המון בעיות לביתר ההגנה, מבחינה איטית הוא יוצא קדימה והוא לא מספיק להגיע לשחקנים, או שהוא נשאר במקום ובאים אליו עם הפנים והוא לא מסוגל לסגור. תביא אל ניר קריאף, עבירה מאחור של צ'אמה מדו על חדד. יש פה עבירה על שי חדד, או יש פה דריכה על היד של שי חדד, לא בכוונה מבחינתו של צ'אמה מדו. שם עמדו סנגלי, ילד בן 21, גם שחקן מוכשר מאוד, גם שחקן מוכשר מאוד, רחוק מאוד ממה שהוא מציג, יש לו פוטנציאל הרבה יותר גבוה. בנימין נווקמה, סלפתי את אריאל ארוש בביתה מרחוק, אולי אישית מצוינת פה שנווקמה בורח מקו ההגנה, מקבל את הכדור 30 מטר מהשאר, מקפיץ, בועט בנגיעה מהאוויר, קרוב מאוד. מקפיץ
נכנסנו לדקה 45 של המשחק. דסה, כדור טוב פנימה, סגירה טובה מאוד של אמבולה. בנימין, נימני, טהה, ניר, איזה מסירה, זה יכול היה לעלות ביוקר ורעננה. החזרות כדור לא טובה של טהה, מזל שהגל לניר היה עירוני. ברוכיאן היה קצת יותר מהיר, הוא היה סוגר פה מחצית עם צמד. נראה לי שברוכיאן בעצמו נדהם מהמסירה הלא טובה של טהה. דקה אחת תוספת זמן למחצית הזאת. יחסית ל-15 השערים שנכבשו בארבעה משחקים שכבר הסתיימו במחזור הזה, יש לנו את כל הסיבות לדרוש עוד. בן בנישתי, יש עבירה, כדור חופשי של הפועל רעננה. החלטה נכונה מאוד של גרינפילד, נתן חוק יתרון, עבירה של קריאה, זה מצב מסוכן מאוד עבור בית"ר ירושלים ואריאל הרוש. מלכה הוא האיש שבועט מהטווחים האלה. עצבני רוני לוי. ברור שהוא עצבני, יש ירידה משמעותית מאוד ביכולת של ביתר ירושלים ברבע שעה האחרונה. זה לא אותה ביתר ירושלים שתחילת המשחק, היא ממש נעלמה מהמגרש. זה אמור להיות הכדור האחרון במחצית הזאת. רסי בלדות בועט טוב מאוד מהמצבים האלה. שער פה לפני הירידה למחצית יכול לתת תנופה משמעותית מאוד לרעננה. אסי בלדות מול חומת שחקנים בצהוב ולבן מול אריאל ארוש. המיקום שלו לא טוב, לא מספיק טוב. המיקום של אריאל ארוש לא מספיק טוב. הוא צריך להגיב פה בצורה טובה מאוד, קצת באיחור, אבל המיקום הראשוני שלו לא היה מספיק טוב. זה לא כדור קל, כדור מקפץ על הדשא, הדשא רטוב, מקבל תאוצה. תגובה של ארוש, תגובה טובה מאוד. הקהל מעודד את אריאל ארוש, ואנחנו עם כדור קרן אחרון במחצית הזאת, שהולך אל אמבולה, חוזר לנוואקמה, והנה השריקה לסיום המחצית הראשונה. 1-0 לרוני לוי והצהובים שחורים.